מסך את עירובין. מבוי שהוא גבוה למעלה מעשרים עמו ימעט. רבי יהודה אומר אינו צריך, והרחב מעשר עמוס ימעט. ואם יש לו תורס הפסח, אף על פי שהוא רחב מעשר עמוס, אין צריך למעט. בעז הכשר מבוי, בעז שמאי אומרים לכי וקורה, ובעז הלל אומרים לכי או קורה. רבי אליעזר אומר לך יין. משומרי רבי ישמעאל אמר תלמיד אחד לפני רבי עקיבא לא נחלקו ביס שמאי וביס הלל על מבוי שהוא פחוס מארבע עמוס שהוא ניתר או ולחי או וקורה על מה נחלקו על רחב מארבע עמוס ועד עשר שביס שבי שמאי אומרים לחי וקורה וישלל אומרים או לחי או קורה, אמר רבי עקיבא, על זה ועל זה נחלקו. גמול, הקורה שאמרו רחבה כדי לקבל אריח, והאריח חצי לבנה של שלושה טפחים, דייה לקורה שתהא רחבה טפח כדי לקבל אריח לאורכו. ד. רחבה כדי לקבל אריח, ובריאה כדי לקבל אריח, רבי יהודה אומר, רחבה, אף על פי שאינה בריאה. ה, הייסה של קש או של קנים, רואינו סע, כאילו היא של מתכס. עקומה, רואינו סע, כאילו היא פשוטה. הגאולה, רואינו סע, כאילו היא מרובס, כל שיש בהיקפו שלושה טפחים, יש פה רוחב טפח. ו לחיין שאמרו גובהן עשרה טפחים ורחבן ואוויין כלשהו. רבי יוסי אומר רחבן שלושה טפחים זין בכל עושים לכויין אפילו בדבר שיש בו רוח חיים. רבי יוסי עוסר ומטמא משום גולל ורבי מאיר מטהר וחושפין עליו גיטי נשים. ורבי יוסי הגלילי פוסר. חס <חש> שירה שכנסה והביקה ויקיפוה בכלי והמה מטלטלין בסוחה, ובלבד שיהיה גדר גבוה עשרה טפחים, ולא יהיו פרצוס יסירוס על הבניין. כל פרצה שהיא ועשר עמוס מותרס מפני שהיא כפסח. יסר מכאן אסור. מקיפין שלושה חבלים, זה למעלה מזה, וזה למעלה מזה, ובלבד שלא יהיה בין חבל לחבירו שלושה טפחים. שיעור חבלים ואוויון יאסר על טפח, כדי שיהיה הכל עשרה טפחים. יוד מקיפין בקנים, ובלבד שלא יהא בין קנה לחבירו שלושה טפחים. בשערה דיברו דברי רבי יהודה, וחכמים אומרים, לא דיברו בשיערה ו... אלא והווה. כל מחיצה שאינה של שסי ושל ערב, אינה מחיצה, דברי רבי יוסי בר רבי יהודה. וחכמים אומרים, אחד משני דברים, ארבע דברים פתרו במחנה, מביאים עצים מכל מקום. ופטורים מרחיצס ידיים, ומדמיי, ומלערב.